כוחות נכבדים, שיגענו את המדינה. המדינה נהייתה משוגעת מהסטייקים של הקצבים, חנות המפעל, מהיבואן הצרכן. המחירים בית משוגעים. אנחנו מתחילים, עכשיו יש לנו פה לקוחות מיוחדים שבאו במיוחד. יש לנו גם את הסטייקים של ה-50 שקל, גם של ה-55, אבל תתקשרו לפני זה לראות אם יש במלאי. כי הסטייק של ה-55, היום 6 משטחים, גמרו אותם. היום היה פה בית משוגעים. חבר'ה, אנחנו מוכרים לכל האנשים. באו פה לקוחות מיוחדים, בא להם לטעום סטייק חמה. יש לנו את הסטייק פידלוט, עכשיו הגיע, מהדורה מוגבלת. זה פידלוט שגדל במקום במראה מיוחד, שטח פתוח, בכשרות הרב מחפוד. הפיקו הכשר רק מחר יהיה לנו, והם גמרו את הכל. אז אנחנו עכשיו בחגיגת פורים, משתה יין ושמחה. אין השמחה אלא בבשר ויין. אנחנו עושים שגעת במדינה. הקצבים, חנות המפעל טורקיז 3. אני עכשיו פותח לכם את הסטייק של הרב מחפוד, דאבל אקסטרה. דאבל אקסטרה, תראו, דאבל אקסטרה לארג' XXL. אנחנו פותחים אותו בכשרות של הרב מחפוד פה ללקוחות שבאו. הם רוצים לראות את הסטייק. אמרו, אם הסטייק יפה, אנחנו לוקחים 30 ארגז. הבעיה היא שאין לי, רק מחר יהיה. אנחנו נמשיך. אנחנו עכשיו נשחט את הדבר הזה, את הסטייק הזה. חברים, זה סטייק שלם. אני לא יודע מה יש בפנים. רק אם זה יפה, בכבוד. אז אנחנו פה חותכים ליד כל הלקוחות פה שנמצאים. קודם כל מגיע מחיאות כפיים. רק מחיאות כפיים. תבינו את העוצמה, הם לא רוצים שנראה אותם. הם לא רוצים שנראה אותם. אנחנו לא מראים אותם, הם אנשים סמויים. אנחנו פה עכשיו חותכים את הסטייק הזה, רבותיי. תראו מה אנחנו מביאים להם. תראו איזה רמת שיוש. תראו איזה רמת שיוש. תראו איזה רמת שיוש. סטייק שהיה כחודש וחצי בעישון. חודש וחצי היה בעישון, ואז רק הוא יצא לשיווק. שתבינו מה מדובר פה. תשימו אותו ישר בסלט, בלי לבשל, בלי כלום. סטייק קטלני. רבותיי, הקצבים, חנות המפעל, טורקיז 3 בחריש, בואו.